AGST היא החברה המובילה בפתרונות של אחסון. יש לה היסטוריה ארוכה בפתרונות של אחסון מגנטי, דיסקים קשיחים מכל הסוגים, בהתמחות ומובילות ספציפית בתחום של מוצרי אנטרפרייז, ללקוחות אנטרפרייז. על זה היא בנתה את השם שלה בעשר שנים האחרונות. העולם של האחסון עובר היום סוג של מהפכה עקב הכניסה של הפתרונות מבוססי פלאש. למעשה בעולם האחסון המסורתי דיברו על נפחים, והיום מדברים על מהירויות, על cold storage, hot storage, ובעזרת פתרונות הפלאש שהיא מביאה לצד הפתרונות המסורתיים של הדיסקים המגנטיים, למעשה אפשר ליצור סיטואציה של מערכות אחסון מאוד מאוד מהירות שיודעות לשמור חלק מהדאטה בדיסקים מגנטיים רגילים וחלק מהדאטה שצריכים אותה באופן מהיר בדיסקים מבוססי פלאש או פתרונות פלאש אחרים, כמובן שהכל מגובה בתוכנות ניהול וכו'. אנחנו בקבוצת חטיוד מייצגים את AGST בעשר שנים האחרונות כאן בישראל. לאור המגמות שציינתי מקודם, הערכה שלנו שב-2014 ו-2015 אנחנו נראה גידול משמעותי בתחום הצומח של פתרונות אחסון מבוססי פלאש, ואנחנו מפנים את המאמצים שלנו לאינטגרטורים של מערכות IT, לקוחות OEM, ואנחנו צופים גידול משמעותי בשוק הזה. אנחנו בטראקס מנטרים את הרשת, אוספים מידע, נותנים ללקוחות שלנו לנהל את הקמפיינים שלהם של הרשתות החברתיות. זה המון המון מידע שנכנס, המון מידע שמאוד בריל טיים עם latency נמוך. היה לנו מצוקת בעד פרפורמנס, בעד latency עם הספק הקודם, עם הדיסקים שהשתמשנו מקודם, ובסוף נאלצנו להחליף את כל הדיסקים בדיסקים של חברת AGST בשביל לקבל את הביצועים ואת האמינות, את ה-latency הנמוך שיש לנו, וזה מה שנתן לנו בעצם להיות עם ראש שקט כל הזמן.